חזרנו, חזרנו לשעה השנייה שלנו כאן בבוקר שישי, אנחנו ממשיכים את אה, סוף שבוע העצמאות ומסייעים לכולנו להיכנס לשנתה ה-72 של המדינה שלנו. ולמה לא קראתי את הנימה האירונית בדבריו של רוגל אלפר? נו? כי זה, הייתה לי ציפייה מובנית מרוגל אלפר לקרוא את המילים, ולכן קראתי את המילים האלה לא באירוניה, אלא בכפי שהן לגבי טוב, אני, מרלך מייסזרון. מי אבל אני, אני, לא אני שמח לא לא שתיקנו אותנו, בפצמו. וזהו. אבל כן, אנחנו, יש לנו פה ערמות יותר מדי גדולות של עיתונים שלעבור עליהם בשום שכל ובסבלנות בבוקר. לא נורא. תרשי לי להפנות המלצה, כי יש לנו זמן ממש קצר, יש לנו עוד כמה אייטמים. בשעה הזו, המלצה, אם אתם קוראים רק, כמו שאומרים, כמו שמעבירים לומר, כתבה אחת בסוף השבוע, קראו בישראל השבוע את המאמר של הסופר הסורי, אחמד דני רמדאן. כתב מאמר מיוחד לישראל השבוע, לרגל בואו לפסטיבל הסופרים בירושלים, מאמר מרגש של בחור שמספר, שנולד בדמשק בשנת 1984, נעצר שם באמצע שנות האלפיים בגלל היותו המוסקסואל, והספר שלו, נדנדת חבלי הכביסה, תורגם לאחרונה לעברית. בהוצאת תמיר סנדיק, תמיר סנדיק זה של שי סנדיק, הוצאה סופר מעולה. הוא השתתף בפסטיבל הסופרים הבינלאומי בירושלים, שיפתח ביום ראשון הקרוב, והוא כותב מרגש מאוד על מה שהם לימדו אותו בבית הספר בדמשק, שהאויב הציוני חוטף ילדים וקולע אותם בחוויות, ועל מה שהוא בא, והוא לא מתחנף, שלא נתבלבל, הוא לא מתחנף פה לישראליות, כמו שהוא לא מתחנף לסוריות או לדברים כאלה. והוא אומר פשוט, ואני רוצה לקרוא את המשפט האחרון, אני טס לירושלים ללא דגל, ומקווה שאוכל לנווט את דרכי, ואני רוצה לדבר עם אחרים כדי שאולי ננווט ביחד דרך משותפת. אחי ירושלים, לירושלים אנחנו צריכים לבוא עם דגל, חברים. ירושלים היא. מגיב לנו יואב סורק לגבי הצעתך להזעקת צבע אדום ארצית. הוא אומר שהיא תיתן לך מס הישג אסטרטגי ענק בקלי קלות.